שם מצא שאתה מוכן מנגיש. כמו שאתה מרגיש רק בפרם או שאתה מרגיש בתוכך, אתה יכול לקיים בתוך עצמך. אם אתה מספר לו סיפור, זה לא יוצא. זה לא יוצא, זה לא יוצא. אתה מבין שכל לבין. זה המאמץ. אני מספר לו סיפורים שיש אני. אתה מבין שעון שיעור. זה את זה. אבל דיברנו עכשיו. אני אומר, בפרק. אמרו לבין, לא. לגבי אתה צריך, אמרנו שלפי האמונה, ככה אתה מנהל האמונה, אלא אמרנו שם יעקב זה אין האמונה. לפי זה אתם קובעים אותך, לא לפי המאמץ שלך האמונה, לפי האמונה. אם אדם לא יפה איתו, באמת לא יהיה לו 100%. מה הוא בא שאתה אמר, הבן שלו נגיד, לא רוצה היה לבן שלך. הוא הולך להתאמץ ואומר שעה שלמה תהילים בכותל המערבי נותן $1,000 $2,000 רואים לא, אני לא רוצה להגיד לי את הדבר עוד פעם אני לא אומר לכם מה יתפוס לי במילה כן לא אני לא פוסק משרץ אני אומר לכם רק בגלל המינוח נותן $10,000 ואני עם הקוסם המרבי בעצמו הוא חלק בחמש דקות. עכשיו זה הפיגור, והוא קורא את כל התאים. פיגור או לא פיגור. זה מקיש למה. אדם מסוים, חולה, חלק כך, או צריך שידוך, צריך חולה, אני רוצה להגיד. יש לנו קשר ללב, אתה לא יכול להגיד ככה. יש לי יד, יד, יש לי תאומים, ברוך השם. אז אני קשר ללב, יש לי שנייה. יש לי יד שיש להם, לכן תאים הולכים לשלום. הלך, חילק, כמו שאמרתי לכם. $10,000 תוך 5 דקות. טוב או לא טוב, מה אתה אומר? שאר אנשים שיהיו את כל התאים. לא, אל תפוס בא חבר חבר רעש או משהו. חבר רעש שם דקה אחת להתחלה. מה שזה כמו שאמרנו היה דקה אחת. זה טוב פתאום. לא יודע, לא שוב אל תפוס. טוב, זה אולי אחד הזה עשה יותר. אז זה חמש עכשיו. זה הוא יותר מאמין פנימי. אז דבריו באו ממקום הרבה יותר פנימי, מה שהוא עושה הרבה, אבל החץ הוא לא חזק. החץ הוא מאוד גדול, נגיד. אבל עד אחד הוא הגיע, זה לפי הכוונה. יכול להיות שאתה פה מביא חץ, אשריך, אשריך לך, תקבל שכר כל דבר, אבל תביא את החץ, אדוני. לפי המיתר שאתה מפעיל למיתר, זה הכוונה. אז נכון שבאמת כאן תקרוב את פרק, באשר ראש השנה, על כל פירום. אבל הרמה שבדבר, לאן זה יגיע. והשני, אולי תקרוא בגדולה לא יפי, אבל כל המילים שהוא אמר, נכנסו קומפליט למקומות מאוד עמוק למה. הוא התכוון יותר. עכשיו, התכוון יותר, זה לא התאמץ יותר לשכנע את הקדוש ברוך הוא. הייתה לו יותר אמונה. זה כדאי התכוון יותר. התכוון יותר זה לא פטנטי. בוא נעשה, נתאמץ, נעשה מצח חרושה. לשכנע את הקדוש ברוך הוא יותר טענות, יותר... תשמע, האימא שלו היא בחולה, תעשר רחמים, תעמוד בכיסא דין, ובזכות כל הצדיקים שעונים לתורת היכל והשכיחות, וזה מלא. תעמוד, תשכנע את הקדוש ברוך הוא, ושכנעים שיתורים מזל, תתרכז באמונה, תשכנע את הקדוש ברוך הוא. לא בחיים ולא בכוח, כי אם ברוכים. מה זה בחיים ובכוח, מה שאמרנו עכשיו, תשכנע את הקדוש ברוך הוא. להדיר את בחזקיה מלך יהודה, חולה על זה הדרך, אבל זה ברוכים. אמונה. השני הוא יותר מאמין, מה הוא יותר מאמין? לא הרבה מבצעים לעשות הוא יותר מאמין, אין כזה דבר יותר מאמין. הוא בא, הוא יותר בן אדם מאמין. לא מבצעים לעשות הוא בא, זה לא שייך, נגיד עכשיו אני יותר מאמין בצעים. זה כן שייך אולי, כי זה קצת משפיע, אבל לא זה העיקר. זאת אומרת, אי אפשר בשנייה להגיד אני פה. האם אתה רובן מאמין או לא מאמין? אתה רובן המתפלל, אני אתה מאמין תוך אמונה או מתוך אמונה. אדוני, מתוך אמונה, רק בור העולם, הוא על ידי. חס ושלום, לומר שיש לו ברומטר על כל פרומיל ופרומיל. חס ושלום, אני אגיד לך לזונים, תוכל על ידי יותר מה שאתה יודע שם. לא ברומטר זה חיצה לי חס ושלום, אני אגיד, שאני אגיד, הוא חסי אפיקורס. שאני אגיד, יש לו ברומטר על הלב, שהוא מודד גם על המושג. ולהגיד את זה, חסי כל אפיקורס. למה? כי אז הוא אומר שקודש ברוך הוא יש לחיצוני בכוונה שלו. הוא צריך לדעת את הכוונה שלו בברומטר. הוא חנן. בברומטר הוא חנן של עולם. הוא לא מודד פחד של משטרתו.
עודד כבר לא מושטת. חובד לא. לא, זה הפיכול שלו. חסר לו. כשהוא יודע, אז אני יודע בתוך מה שאתה לא יודע, מה שאתה לא יודע. אין שום רמת. הוא יודע בתמורה, יודע בידיע. אתה יודע מה שמה עושה. כמו שאני ליקוד שאתה נמיד איתה. כמה שיש ידיעת עצמך, ידיעת השם יותר מידיעת עצמך. יש שום רמת, אבל אוי ואוי ואוי ברמת. אנחנו פה, לנו אלא יש רמת על הרבה עצמך. וזה נכון מאוד. כמה שיש יותר אמונה, זה יותר אמונה לחצת על החץ, זה יותר חזק. החוזק הוא מאמן. והאמונה היא החוזק. שמע מילה, לפי איכות. אז למה את השם לא יהיה חמר זה? זה אמונה, זה סבב פשוט, או מה אתה אומר? קשה או קל. מה הספר אומר? מה החומר אומר? החומר אומר זה הקשה ביותר. למה? הוא מחייב אותי לבטל כל מה שאני מכיר, את כל אהבת החומר, את מכיר אותו, כל מותה ודקדוקיו, כי הוא לא מפנה את מקומי. אז אני לא... לא מקובל. השכל אומר, האם יש לך אמונה יותר פשוטה מזה, שאתה כל החומר נפל מה שאתה רוצה לפנות מקומיך, אתה רק בבואה של יש מנהל מהשם, אז אתה לא קיים במציאות. ברור שאתה קיים במציאות, ברגע שאתה קיים. יש לך דבר. בבואה שאתה מוגדר כרצון השם ממש. זה מה שייך להגיד שאתה עכשיו מתנגד לאהבת השם. אם אתה מוגדר ככה, הרי אתה משמש ככלי לאהבת השם ולא כמתנגד לאהבת השם. איך אתה מוגדר? אם אתה מוגדר כדבר, ואין אותה רצון אולי עצמו, אני אגיד אותה מוגדר. בפני עצמו אולי אולי עצמו. מוגדר כדבר בפני עצמו, אולי תגיד עצמו תגיד עצמו. זה לא יודע מה זה מטר להמשיך. אם אתה מוגדר עוד פעם, כדבר בפני עצמו עושה. אם אתה מוגדר כדבר בפני עצמו, אז כמו שבא הוא שולט עליך. זאת אומרת, אני חייב לפנות מקומי, אז נבאל, זה קשה לי. למה אני, אתה מה שאני זוכר למקומי נכון. לא, השכל המלך הפסדר, כמו שבא הוא שולט. הוא המלך, והוא אמר לך, שעושה אותי, יש מעל, נבאל, אני חייב לפנות מקום. נכון או לא? אני בסדר, לא בסדר, אני אגיד את זה. לא כך בסדר. למה? כי לא כמונה שאתה קיים, זה ברור לא קיים. הוא, אתה קיים בצורת הגדרה שלך, רצון השם. כי יש מעל, אם יש מעל. אז מה הגדרת החצו שלך? לא שאלתי מה בטריה שהיא מקיימת את זה. שאלתי מה הגדרת החצו שלך. שאלתי, מה הגדרת החפש שלך אם זה כבר שאתה רוצה, כי כבר הוא עובר על מה. אבי אומר, הגדרת החפש שלך זה דבר הגדרה, יש מאה של השם. ואני לא מבין את השם הזה, אני לא מסיק אותו. לא שהשם הוא הבטריה שלי, השם הגדרת החפש שלי. זה הגוף יודע אותו, ואני שומע כל שכן יודע את אותו פייסט. זה הגוף יודע אותו, למה ביולוגיה? ודאי צייקת אותו. ואני שומע יודע אותו, אצלה זה... ידיעה הכי א' ב' של א' ב' של תינוק בן יום. אצלם אחד מה שאמרנו עכשיו, זה רק הכניסה למכינה של החיידר, ובכלל מתחיל לדבר. גם זה בקושי, עוד לפני זה. כלומר, אם זה בדרך כלל הדבר שהוא, שגיד זה שם, אני שומע להגיד שם שהוא גל, מה אתה מדבר? מה אתה שם חמצן, שאתה שם נפק, מה אתה לא נורמל? מה אתה רוצה, מדבר עברית או מדבר סינית? מה אתה תגיד? כל אחד מבין שם משהו. אז היה, אז אם אתה אומר ככה בצורה הזאת, ודאי שלהפריע לך יכול מה להגיד שאני לא רוצה לפנות אותו. למה? אם אני מאדם מוגדר אצלי, כי יש מאין של רצון השם, בטח שאתה על המקום רוצה להתדבק ברצון השם. כי אם אתה מוגדר ככה, ככל שאתה מוגדר יותר כך, ברור שאתה מופנם על המקום לרצון השם. זה אין פשוט ספק. זה פשוט, ככל שאתה יותר מגדיר את ה... יש מאין שמך את הגשמיות שאתה קורא לה, אתה קורא לה, אתה עוד קורא לזה גשמיות. קורא לזה גשמיות. שלא גשמיות, בוא נקרא לזה לצורך העניין גשמיות שלך. לצורך העניין נקרא לזה גשמיות. ככל שאתה מגדיר את הגשמיות שלך, יש מאין של השם.
לא מהשם של השם. לא, זה לא בא מהשם. זה, מה כתוב? בזימון, ברוך שכן שלו, ובטובה או מטובה חיינו. מי שאומר מטובה, זה ברור. מי שאומר בטובו, ראוי בשבע. מי שאומר, מה כל כך אכפת לך? אמר מטובו, בטובו, בואו, מה זה כזה דבר גדול? פספס עוד אחת, מה כבר אמרו? שבט, מגרש, מה אתה רוצה? פספס. מה אדם פספס? מה זה, כי אתה תורה פה? יש מה זה, ראית? בסדר, פספס, עוד אחת, לא דייק. במקום בטובו, אמר מטובו, קראת לו בוא. פספס, לא, מסתכל, בדיוק. לא מסתכל במילה. הרבה מפספסים. לא באת כזה, אתה אומר לו בוא. וזה ההבדל הגדול. אם אני אומר, מי טובו, אז אתה אומר לי כי בוא עולם משפיע, או מי טובו החוצה. לא, אתה בתוך טובה. זה ההבדל שאני אומר. ואתה בוא אין פעם אותך. כי אם אתה אומר שבוא עולם משפיע לך כל הזמן, כמו אתה משפיע, כמו אתה מומה, אם הוא כל הזמן משפיע, זה משפיע לי. אתה קיים, מי טובו של השם. אסור להגיד את זה. אתה נקרא בוא, בוא באמונה. אתה מציאות של בתוך השם, בטובו חיינו. אתה מוגדר, יש מים מהשם זה כל הזמן. זה לא שאתה מוגדר, מקבל מהשם כל הזמן, ליקובה. לא ככה מוגדר, שאני ליקובה מקבל מהשם כל הזמן. אם השם יצא לי כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, אני לא אקיים בעולם. באמת אני כל הזמן, לא, לא עושה דיבר. וזה יגיד, אולי, אולי בנות. אולי נשים, לא יודע מה להגיד. גם לא. זה גם להגיד. מה אני יכול לשים כזה? אולי זה נשים. לא יבין אותם אלה, אני כל הזמן כל כך. לא יודע, זה אני לא יודע על מה קרגל פה. לגבי, זה ככה. לא, אתה המציאות שיש מהם השם למה. בטו, למה? הרי זה מודד, כל אחד מבין את זה למה. את עצמו לא מכיר גם הביולוגי, כל שכן לא יכול. אז על כוחו הוא מוגדר, על כוחו, המציאות רוצה השם מלבד, כי אין את עצמו הרי. אבל עצמו מכיר גם יותר מהאמת, אז אלו, כוחו מוגדר, כי המציאות חסר של רצון השם מלבד, ותו לא. כלומר שרצון השם הרי עובר את ההכרה שלו עצמו בעצמו. אז אם רצון השם ברמה, בכמות, בכמותו, ומרגש אותו, בביוש אין סופי, ולא שעובר אותו, משירות אפס בידיעת עצמו, גם בכמות וגם באיכות, גם בגשמות וגם במיוחניות, כי ידוע לכולם אין במקום לפרש את זה. ומילא זה אומר שכל ההגדרה שבו, רק ישמע עם השם. וזה מוכרח מה שאמרתי עכשיו, כמו שאתה עושה עכשיו. עכשיו אמרתי, זה תרגיל הכי קל כמו שתיים ואתה הגדר. את ההגדרה הזאת, למה? עכשיו כל צריך להפנית מבין. אם אתה מבין, שהביולוגיה אתה לא מכיר את עצמך. תגיד כמה כתוב יום זה, יש לנו את הכמה יש לבנות, כמה דומות. שתיקה. אבל תגיד איך היה, איך היה, איך היה, איך אני בבד, איך אני בבד, איך. לא, אני לא מכיר את הכל, כמה עברים, כמה ורידים. אני לא מבין, אני לא מבין. לא יודע, לא יודע כמה יש. וברוחניות כל שכן, קדימה, יציאת מצרים, היית דבר סיני, תגיד דבר, איפה הר סיני שלך? לא יודע, לא מכיר. כלומר שזה, מה שאני מכיר את עצמי, לא מכיר. כלומר שהמציאות שלי, וזה כן קיים. אבל שהמציאות שלי, זה אשמעין משהו. כי אני שבי לא מכיר את עצמי. אז המציאות, אני שבי, זה אשמעין משהו. ואני אומר שיש מה זה. כל אחד מבין. אם אתה מגדיר את זה ככה, האם יש מקום? עכשיו, אם המציאות שלי זה רצון השם, שאני להגיד שעכשיו אני אשתמש בדבר של צורך גוף, שהוא מוגדר רצון השם במוח, ויש מלאים שהוא הגדרה של כל הכסף של החולות שלו. זה רצון השם ותו, לא אין לך כל הגדרה הזאת, רק נבנה על גישום רצון השם שמתלבש בעולם הזה, על ידי כל מיני צירות של התמדע, של כוחותו שהיא נגזרת בעולם ובצורות האלה, וזה כל הגדרה נשארת בעינה. רצון השם ממש מושעת, שמתלבש בכלים של העולם הזה לפי חוכמת השם, שהיא ממש לפי מה שהיא גזרה בחוכמת בראשית. מה שאנחנו להגיד שזה, עכשיו יש לנו רצון השם, זה לא מציאותי. זה לא מציאותי. זה לא בדיוק מציאותי. אז מי אחד אומר ככה? ודאי שלא מפריע לו כל הדברים האלה, איפה הוא. אז מאלו הוא לא שייך להגיד שהוא אוהב את הטבע של העולם נגד אהבת השם. הוא יגיד הפוך, אם כל הטבע של העולם זה רצון השם בעצמו, ולא שום דבר אחרת, אם אני אוהב את הטבע של העולם, זה עצמו אהבת השם, ואכן זה בעצמו. מה שאדם אוהב בטבע העולם, נגיד עכשיו אתה אוכל פיצה, ואני יכול שאני פיצה אחרת של אנשים, אבל יש לי יותר כיף לדבר על הפיצה כרגע, אבל אני לא רוצה לאחר את הדברת המזון, אבל... אולי... אבל
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ועולה פרי אדמה. אמן. אמן. אני לא יודע אותה כך. אני לא חייב לשים פה הרבה אפשר. עכשיו מפה זה משל ונשאל על זה. אבל לא, עולה אחת לא עולה. זה לא אסור כבר עכשיו. זה לא אסור. זה לא אסור. למה לא קשור? אמן, אמן, אמן. למה? לא עד אמן, אמן. שלום שלום.